בבקשה, תתחיל. יוסי, תן להם, יוסי! תן להם, תן לך. לא רגע, יאללה, יוסי, יוסי, יוסי. עוד שבוע הוא לא פה, יוסי, אח שלנו, אתה... למה? למה חזק אתה נותן? יוסי, תן. יואו! כל הכבוד. יוסי, אני מצלם, יוסי. אני רוצה לך להראות להם איך אתה מכה אותם. רגע, יוסי, יוסי, תן, יופי, רזה. אוי, לא. לא כאן, לא. זהו. אתה הזמין שהוא יכול קטן כזה. לא, אל תיקח, תראה לי. כל הכבוד. זה אלי מזרחי צריך יוסי, תן עכשיו אני רוצה להנצח את זה. אתה גנוב אתה. נותן חזק, רוצים לך אחד, תן אחד, למה נותן 3-4? אוי, לא. לא, אוי. הוא לא מרגיש, סתם מוזיקה. לא, תראה, איציק, נהיה לך אדום. זה היה פחות. איציק, אתה יודע שאתה דפוק, תראה איזה ספנס נהיה לך פה במצע, כמו ברוצי. וואי, יש לך שאתם... אתה רואה? אצלך לא רואים, אתה שחור. עבר לך על הזמן כמו ברוסלי נהיית פה. אוי. זה על המצלמה. איציק, זה על המצלמה. הוא עשה ועדה. וואלה. אנחנו 3. רגע יוסי. איציק נקרא להגיע אליו. הופה! לא לגע. למה בית אתה? זוז. לא רגע. שומע את זה, בא לי יד. הוא אין לי ג'ינג'י, הוא מחזיק אותו. הוא היה מחזיק אותו. זוז. זה סתם סרט. עכשיו אוכל. מה אתה בוחר? מה אתה מוכר? קצת מאוד זה לא חזק. לא, למה? יוסי, כנס, תכניס. למה? זה עובר אולי לאינטר, חביבי. אין לפייסבוק. פייסבוק שיט. אוקיי. זה סוס בן זונה, סוס. מה זה?